אנחנו עוברים שוב אל אור ישראלי, ואיתך נמצאת השרה מירי רגב. מירי רגב נמצאת איתך? כן, אור? שלום. כן, שלום, השרה אור. מירי רגב נמצאת איתנו כאן. שלום לך, היי, השרה. היי, צהריים טובים, צהריים טובים גם לך, שלום. צהריים טובים, זה... השרה רגב. אז נשמעת נרגשת ודרוכה. דרוכה בהחלט וגם נרגשת. בסך הכל זה ביקור באמת של אורח מאוד מאוד רצוי, אורח שהוא מאוד תומך בישראל. יש לנו הרבה מאוד אינטרסים משותפים בינינו לבין ארצות הברית. מאוד יהיה משמח, וגם בהחלט אנחנו נדרכים כדי לשמוע מה הוא הולך להגיד היום בכנסת. אנחנו מבינים שסגן הנשיא היה שותף באופן מלא למדיניות החוץ של הנשיא טראמפ בכל מה שקשור לתעמולה הפלסטינית בעניין ירושלים, בכל מה שקשור להגדרה של ירושלים ולהכרזה שירושלים היא בירת העם היהודי, בכל מה שקשור לאונרה ולפליטים, לאותו ארגון שמשמר ומרחיב את הפליטים הפלסטינים. מ-700,000 הם גדלו כבר ל-5 מיליון, וגם למאמץ להעביר את השגרירות האמריקאית לירושלים. בינתיים אנחנו רואים תוך כדי השיחה איתך, השרה רגב, את מייק פנס מתקבל על ידי יושב ראש הכנסת יואל יולי אדלשטיין. עוד מעט הוא יניח זר וייכנס לאולם שגל, אבל אנחנו משוחחים איתך מירי רגב ושואלים, אנחנו שומעים אותו, את פנס, שאין ספק שהוא ידידותי מאוד, אבל הוא לא מוותר על ההגדרה של העדפה של שתי מדינות ושל המשך תהליך שלום. זה לא עולה בקנה אחד עם כל מה שאנשי הליכוד והבית היהודי חושבים. בהחלט, שתי מדינות לשני עמים הם בהחלט לא משהו שאנחנו מאמינים בו. אני בוודאי לא מאמינה. גם כשראש הממשלה דיבר על זה, אמרתי שאני מתנגדת לאמירה הזאת. בין ירדן לים יש רק מקום למדינת לאום אחד, מדינת העם היהודי. כמובן שאנחנו רוצים לחיות בשלום עם המיעוט הערבי שנמצא כאן ועם הפלסטינים. אני חושבת שהדבר הנכון הוא לדבר על ריבונות ולהכיל את הריבונות על יהודה ושומרון. מעמד השטח הוא ברור, הוא בריבונות של מדינת ישראל. על מעמד התושבים צריך לדבר, יש מנעד רחב מאוד של פתרונות, ועל זה נצטרך לדבר ולדון בנפרד. תודה לך, השרה רגב. תודה רבה גם לך, ושיהיה לנו בשורות טובות היום. נקווה, תמיד אנחנו ממתינים לבשורות טובות. תודה.